אחת התחושות הקשות ביותר שישנם בעולם זוהי תחושת הבדידות. אדם שמרגיש בודד, אדם שמרגיש לבד, הוא מסכן. אין לו תקווה, אין לו מעוף, הוא תקוע באמצע החיים שלו והוא מעוטד לייאוש. הכוח הגדול שיש לאדם בחיים שלו זוהי דווקא ההרגשה של הביחד, של החברה. לא טוב להיות האדם לבדו, יעשה לו עזר כנגדו. אדם לבד זה אדם אבוד. חז"ל התבטאו ואמרו, או חברותה או מיתותה, אם אין לך חברים אתה מת, אתה גמור. השלמות של האדם באה דווקא על ידי החברה בה הוא נמצא. אדם שהולך בעולם ומרגיש שהוא בודד, קשה מאוד לאיש כזה להצליח. החברה תורמת לאדם את מה שנקרא את המעוף, את התמיכה, את העידוד, את ההתפעלות ממנו. זה נותן לו הרגשה טובה. אף אחד לא יכול לבוא לו ולומר שאם מישהו אמר לך, תשמע, מאוד התלהבתי ממה שעשית. תשמע, זה מאוד יפה. תשמע, היה ממש נפלא. אין מישהו שלא צריך את זה. כל אדם בעולם צריך עידוד. כל אדם בעולם צריך עידוד. אפילו צמחים, יש מחקר שאומר שצמחים כשמדברים אליהם, הם שומעים, הם מקשיבים, ויש אנשים, יש נשים סקנות במיוחד שמדברים עם הצמחים שלהם בבוקר, ואומרים להם, אני אוהבת אותך, כמה אתה טוב, כמה אתה נפלא, והצמח צומח יפה מאוד. לעומתם יש מחקרים שמראים אנשים שצורכים בבית וצועקים, הצמחים נעצרים, פשוטו כמשמעו. מי שראה, בטח ראיתם את המחקרים האלה, אפילו מים מרגישים, מראים לך צילומים של מים שאנשים קיללו לידם וזה, יש צורות מזעזעות בתוך המים, מי שראה את זה, ויש אנשים שדיברו דברי תורה ודברים יפים ליד המים, רואים ממש יעלומים. פלא פלאות, מי שחושב שהבריאה שלנו מתה, הוא יושן בעמידה. הבריאה שלנו חיה ונושמת. גם צמח מרגיש וגם יש תכונה בשטח, מה שנקרא. שום דבר הוא לא סתם. סתם כך אני אומר במאמר המוסגר, כי זה קרה לי היום בבוקר, מישהו בא להתייעץ איתי, הוא בא אליי עם הבן שלו. אמרתי לו, כן, מה קרה? הייתי באמצע לימוד. קבעתי אותו ב-11 והוא הגיע ב-12. אמרתי לו, תשמע, תמתין, אני באמצע לימוד, הייתי באמצע סוגיה. טוב, יצאתי, אמרתי לו, כן, מה קרה? אומר לי, הבן שלי יספר לך. אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, תשמע, אני לומד במקום זה וזה, לא משנה איפה. וחמדנו לנו לצון. מה חמדתם לצון? הם ישבו באמצע הלילה ולא מצאו מי להתעסק, רק עם מזיקים. אמרו, עזוב שטויות, מה מזיקים? תחילו להזכיר שמות של למד יוד, למד יוד תף, שם של כל מיני שמות של מזיקים. אתם יודעים מה קרה להם? באותו הלילה, רבותיי, הם שומעים כולם, כל המקום, כל החברים, צרחות באוזניים, תזוזות של כיסאות, אנחנו נרצח אתכם, דברים זעזעים. עם מי אתם משחקים? אמרתי לו, תגיד, מה, אין לכם כאילו, מה, שמי לשחק כאילו, מה, נפל לכם השכל? לא, אימנו שזה קיים, חבר'ה, קיים. אמרתי לו, תקשיב טוב, אני אגיד לך מה לעשות. נתתי לו כמה דברים לעשות, שיעשו את זה ביחד עם החברים, שיקרו פתאום הקטורת שם ויעשו, יקחו צמח שנקרא זעתר, ישים אותו בארבע פינות הבית, מי שלא יודע, רבנו הרימה שזה מגרש מזיקים, אמרתי לו, בעזרת השם, ישועה גדולה. אבל אל תעשו את זה יותר. חבר'ה, אנשים לא יודעים מה הם שחקים. תדעו לכם, בבריאה, הכל חי. הכל חי. אתה הולך בבית קברות, יש שם חיים. המתים מסתובבים שם. אל תעשה צחוק. אסור לצחוק בבית קברות. אסור לעשות סיגריות בבית קברות. זה לועג לרש. יש הגדרות, אח שלי, אתה נמצא במקום, כבד אותו, תיזהר. המדרש אומר שאפילו אם אדם כותף, כמדומן לזה ירושלמי, כותף סתם צמח, זה איסור. הצמח צורח, כואב לו. אתה עושה סתם, למה אתה סתם מציק? מה הוא מרגיש? למה מה חשבת? יש דומם, צומח, חי מדבר, כל אחד יש לו את החיות שלו. למה אתה סתם עושה דברים? אסור סתם לעשות כל מיני דברים שהם בלי טעם, בלי ריח. אל תעשה אף פעם דברים סתם. רבנו הארי, בחיים שלו לא הרג בעל חיים, ואפילו קינה שהייתה עוקצת אותו, לא הרג אותה. לא הרג. אמר, אסור להרוג בעלי חיים. לא היה הורג בעלי חיים בחיים שלו. כלום. קל לקנו לחיות לחיות. שילכו ילמדו את זה רבנו הארי, יבינו מה זה. מה, הם לא שמים פליט על ג'וקים אלה?
כלום, רבנו ארי אין דבר כזה, שום בעל חיים טוב, רבנו ארי גם היה מדבר עם ג'וקים, מדבר עם מחברים, מדבר עם כולם, אבל שום דבר, אין מציאות להרוג בעל חיים. אבל כל פנים רבותיי, נדע שהבריאה שלנו היא מאוד מאוד מדויקת. בבעלי חיים יש חבורות חבורות, אתם יודעים, יש קבוצות, ויש שם היררכיה, יש את המנהיג של הקבוצה. אם למשל יש עדר של עריות, עריות, עדר שלהם, ויש להם טריטוריה והם מסמנים אותה. אם בעל חיים יפלוש לשם, אפילו אריה ממקום אחר, הם באים והם הורגים אותו. יש סדר בבריאה, בקיצור. יש סדר בבריאה, ויש, הקדוש ברוך הוא ברא עולם מדויק עד להפלי. מדויק עד להפלי. מקום שנמצאים בו בני אדם הוא ראוי לבני אדם. פה יש את החמצן, פה יש את כל התנאים של חיי, בני האדם ובעלי החיים. שום כוכב בעולם, רבותיי, לא תימצא בו אפשרות ושום הסתברות לחיי בני אדם. אנשים לא ימינו זה, עשו מחקרים, אמרו, כן, שם בכוכב הזה מצאו שבר מינן, אין מציאות, אין מציאות לחיות באף מקום, רק פה. במים, הקדוש ברוך הוא נתן לבעלי החיים ובמים את הזימים שיוכלו לחיות ולקחת להפיק חמצן מהמים. איך המדרש אומר? קח את אלה שבמים, תוציא אותם ליבשה, ימותו. קח את אלה שביבשה, תוציא אותם, תכניס אותם לים, הם ימותו. קח את הסלב, קח בן אדם, תכניס אותו לאש, קח בעלי חיים, תכניס אותם לאש. יצר הרע, שנייה אחת נבטל אותו. קח את החיות שנמצאים בים, תוציא אותם ליבשה, הם ימותו. את האדם תשים בים, הוא ימות. קח את האדם, זרוק אותו לאש, ימות. יש בעל חיים שנקרא סלמנדרה. הסלמנדרה הזו, אם תדליק אש 7 שנים, אחרי 7 שנים יוצאת מבפנים בעל חיים, היא נמצאת בתוך האש והיא הולכת ונקראת סלמנדרה. אם תיקח את הדם שלה ותמשך על הגוף שלך, אתה יכול להיכנס לאש ולצאת, לא יקרה לך שום דבר. זו הסלמנדרה. אומר המדרש, שים אותה באש, היא חיה, תוציא אותה מהאש, היא מתה. כל אחד יש מקום החיים שלו. שתדעו, העולם שלנו מדויק בכל תכלית הדיוק. מי שלא רואה את זה, עוור, גם כלב הנחיה לא יעזור לו. הוא דפוק לגמרי. תפתח את העיניים שלך ותראה בריאה. תגיד, מה רבו, מה עשיך, אדוני כולם בחוכמה עשית, מה לארץ חנייניך. אבל תדעו לכם רבותיי שהטבע מסודר עד להפליא. לכל בעל חיים יש את הזוגיות שלו, יש את החיים שלו, יש לו את החברה שלו, ויש בעלי חיים גם כן שנולדו גם כן להיות בודדים. אבל במציאות שלנו רבותיי צריכים לדעת, האדם לא טוב להיות האדם לבדו. האדם צריך לדעת שמי שהולך לבד הוא מסכן. הוא מסכן. אדם שמכניס את עצמו לבדידות זה אדם שיהיה חולה נפש בסופו של דבר. אדם חייב חברה. ולמה אני מדבר על זה? תדעו לכם, פעמים שזה לא רק בקטע של חברה, יש גם בקטע הרוחני הרגשה של בדידות. הוא בתוך חברה, אבל הוא מחוץ לחברה. אתם מכירים את זה? הוא בפנים, אבל הוא בחוץ. אתה יכול לראות בן אדם שנמצא בתוך כולם, ואף פעם מדבר עם כולם, אתם מכירים את זה? הוא פה, אבל הוא לא פה. לא מדבר, לא זז, לא מתקשר, לא כלום, הוא לא פה. יש אחד, חי. ויש אחד, כל החי צומח דומם באחד. וכולו בולבל. רבותיי, תדעו לכם, שגם מבחינה רוחנית יש דבר כזה שהאדם הוא בודד. האדם מרגיש שהוא לבד. באמת שאין דבר כזה. הקדוש ברוך הוא הולך עם האדם כל צעד בחיים שלו. השם צילך על יד ימינך. השם צילך על יד ימינך. איפה שאתה הולך, איפה שאתה נמצא, לא משנה איפה שזה לא יהיה, הבורא יתברך נמצא ביחד איתך. כי אם הלכה וצווה לך לשמוך בכל דרכיך, בעולם נמצא איתך. בפרשת שבוע שלנו, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, בוא אל פרעה כי אני אכבדתי את ליבו ואת לבבדיו למען שיטיות אותה אלה בקרבו. מה זה בוא אל פרעה? לך אל פרעה, מה זה בוא? בוא? תבוא. אני איתך יד ביד. בוא, אני שמה, אני כבר לפניך נמצא אצלו. אתה לא לבד. אני שמה כבר מוכן לשמור עליך. אדם חושב, אני לבד. אף פעם לא לבד. לא משנה מה שיהיה, אם זה מבחינת ממון, אם זה מבחינת רפואית, אם זה מבחינה לא יודע מה חברותית, אם זה מבחינה, לא משנה. הלו, תדע לך שאתה אף פעם לא לבד. ואם אתה תכניס את זה לראש שלך, ותראה מה קרה במצרים, איך ברור לה נראה לעם ישראל, כמה הוא אוהב אותם, כמה הוא שומר עליהם. רוצה להסתכל על מכות מצרים, זה להידבק בקדוש ברוך הוא. מי שזוכר את מכות מצרים, זכירת יציאת מצרים, למה היא כל כך חשובה? תגידו לי אתם. אני השם אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים בקריאת שמע.
תפילין זכר ליציאת מצרים, פסח זכר ליציאת מצרים, סוכות זכר ליציאת מצרים, מזוזה זכר ליציאת מצרים. אין לנו כמעט מצווה ש... תגיד לי, מצרים, מצרים, חלס. מה כל דבר מצרים? כי בלי מצרים אין כלום. תדע לך, אם לא תזכור. אתם יודעים, אחד השאלות ששואלים זה למה קדוש ברוך הוא שפתח בעשרת הדיברות, איך הוא פתח? אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך. אומרת מצרים, עוד פעם, ריבונו של עולם, גם עשרת הדיברות. הראשון? תגיד, אני השם אלוקיך אשר בראתי את העולם. כולם שואלים את זה, כל הראשונים. למה? אני השם אלוקיך שבראתי את העולם. לא יותר חזק. שהוצאתיך מארץ מצרים. חזק וברור. שבראתי את העולם. רבותיי, אחת התשובות הנפלאות היא שמישהו, אם הקדוש ברוך הוא אומר, אני שבראתי את העולם, בראת את העולם. זה כבר צריך להגיע לדרגה של אמונה. אני השם אלוקיך שאני הראיתי לך, כשהוצאתי אותך ממצרים, שאני בראתי את העולם. אתה ראית מי שולט בכל. דם, אם זה במים, צפרדע זה אותם יצורים שיוצאים מן המים. קינים, אם זו הבריאה הקטנה ביותר והשפלה ביותר, ששם אמרו החרטום עם אצבע אלוהימי. הרוב, כל בעלי החיים שליטתם ביד הבורא יתברך. אין דבר כזה טבע. הטבע בגימטריה האלוקים. דבר, הבריאות של בעלי החיים. גם זה תלוי בידו של השם. כן, בעולם יכול לעשות אותם חונים ולקחת אותם מן העולם. שכין, בריאותו של האדם. היא לא תלויה בקופת חונים כללית או במכבי. תעשה כללית מושלם. מושלם. יש כאלה עם המושלם מתו. מה? עומד מושלם. מה מושלם? חרטה ברטה. מה אתה מבל את המוח? ביטוח בריאות. בסדר. הביטוח עושה חיים והוא מת. מה הביטוח? ואיפה הבריאות? שכין. הבריאות שלך והחיים שלך תלויים במי שאמר והיה העולם. ברד! גשם לא יורד מטבע. גשם יורד ברצונו של הבורא יתברך. תסתכלו איך אנחנו נמצאים. קיץ. נהיה פה מדבר. ביום חום. אנשים מסתובבים לכם חולצות קצרות, מדליקים מזגנים, בלילה, מה זה, מדבר סהרה אנחנו נמצאים? איפה הגשם? איפה הגשם שלנו? תגידו לי, רבותיי, עוד מעט חודש אדר, ניסן, נגמר השנה. מה הולך? גשם זה לא טבע. שלושה מפתחות בידו של הקדוש ברוך הוא ולא מסרם בידי בשר ודם. בגמרא מקשה, כן מסר. הוא אומר, מסר אחד אחד, את שלושתם לא מסר בבת אחת. מפתח של פרנסה, מפתח של תחייה, תחיית המתים, מפתח של חיה. חיה זה יולדת. מי נותן זרע של קיימה? זה רק הבורא יתברך. אף אחד לא יודע למה. אף אחד לא מבין. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לתת, הוא נותן, חס ושלום רוצה לסגור, סוגר. ויפתח השם את רחמה. יפתח השם לך את הצרוע טוב את השמיים. רק הוא פותח. בפתחי את קברותיכם עמי. המפתחות האלה רק בידו שלו. שלוש מפתחות. אז זה אצלו בידיים שלו. זה לא ביד של משרד החקלאות. לא. הם לא יכולים לפתוח בקושי ממטרות. בעולם מתרות עוזו. והגשם, ביום שיורד גשם, אומרת הגמרא, שיום ירידת גשמים הוא גדול מיום תחיית המתים. יום גדול ועצום, ירידה של גשם, איזה סדר מופתי בבריאה. איך כל טיפה וטיפה שיורגת לא נוגעת בחברתה, ואילו הייתה טיפה נוגעת בחברתה, היה כל העולם כולו נחרב, זה היה מבול, זה היה יורד בשפך, אבל הטיפות יורדות בסדר מדויק. גם גשם שיורד זה נס. כי השם רוצה יורד ברד. ואש מתלקחת בתוך הברד. יש טבע? בטבע אש ומים הולך ביחד או לא? שמישהו יגיד לי. איך אש בתוך הברד? ממתי מים ואש הולכים ביחד? שני ניגודים, שני הפכים. אם יש מים, אין אש. אם יש אש, אין מים. האש מעדה את המים, המים מחבים את האש. וכאן הם יורדים ביחד, עושה שלום במרומיו, הוא עושה שלום. שמיים, אש ומים. כך בנויים השמיים. שמיים, עננים. עננים, יש לך עננים שהם באים בתור מינוס פלוס התנגשות בבם רעמים וברקים ברק חשמל מטורף אמרתי לכם עשו מחקר ארצות הברית אמרו שהם יכולים לכלוא ברק אחד לקחת ברק אחד שיוצאת מן השמיים ברק אחד לקחת החשמל שלו יכלו לתת חשמל 10 שנים לכל ארצות הברית מברק אחד שתבינו כמה ברקים כאלה יש כמה ארצות הברית עפים באוויר תחשוב על זה לפני שבועיים שלוש כן מישהו הלך שם באיזה מקום פגע בו ברק פיחם אותו איזה כוח יש לברק? בר מינן. אי אפשר לתפוס בשכל. רוח שערה עושה דברו. הכל בעולם הזה מדויק. חושך. יוצר אור ובורא חושך. גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור. מי זה? רק הוא יתברך. הוא יודע לסדר את העולם. חושך לא בסתם. יש מישהו שמנהל את העולם.
מעריב ערבים בחוכמה, פותח שערים בתבונה, משנה עיתים, מחליף את הזמנים, יוצר אור ואורך חושך, עושה שלום ואוהד את הכל, מאיר לארץ ולדרים עליה, אור בא מהשם יתברך, והחושך יורד על הארץ, יתבח שמו ויתעלה לעד. אבל לא סתם חושך, אני יכול לעשות לך סוג של חושך יותר גדול, ויאמש חושך, חושך עם ממשות, מישהו שמע על דבר כזה? חושך קיבל ממשות, לחושך יש ממשות, אתה יכול להכות בו? החושך שהיה במצרים הגיע למצב בשלושה הימים השניים של ויאמש חושך, ממשות של חושך, ולא קמו איש מתחתיו. אדם שהתכופף, לא יכול לעלות, נשאר. לא שהוא לא מרגיש, הוא לא בהרדמה. אם אני אשאיר אותך ככה, ככה, שלוש דקות. אתה רואה לעצמך שלוש דקות הוא עומד ככה, שלוש ימים הוא עומד ככה, ויש לו כאבים בגב, הוא לא יכול לזוז, הוא צורח מכאבים. אבל אתה לא יכול לזוז. נתן בעיטה באוויר, הוא נשאר ככה. תבינו על מה אני מדבר אתכם. ויאמש חושך, ממשות של חושך, יהודי עובר, רואה מצרי, מה שמך, זה אתה הרבצת לי, אה? והוא לא רואה כלום, לא יודע מי זה. תן לו בוקסים, תציל לו דם מהאף שלו, שובר לו את העצמות שלו, אין מי לדבר. שתבח שמו לעד, ברור עולם, זה לא אנשים מבלים את השכל, מסבירים את, את העולם, מסבירים את הטבע. זה שאתה מסביר את הטבע זה יפה מאוד, אבל מה זה אומר? יש כאן בעל הבית, מכת בכורות, חיי האדם, בידיו של הקדוש ברוך הוא. זה לא שנולדת וזהו. יש הרבה טיפשים שמאמינים שהעולם, כן, יש בורא לעולם. יש בורא לעולם. בר מינן, חוץ מדעתם הכופרת, עפר לפיהם, הם אומרים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אבל הוא עזב את העולם לדרך המקרה. הוא לא מתעסק, זה לא מכבודו להתעסק עם דברים כאלה קטנים. מה, הוא התעסק עם חיי אדם? עשו מה שהם רוצים. לא! כל פרט מפרטי הבריאה, כמו שכותב הרמב״ם בפרשה הזאת, אין ליהודי חלק בתורת משה וישראל, אם לא שיאמין שכל מסב ומקרב, הכל בכל, מכל כל, כל המקרים, זה הכל הוא יתברך מסובב, אילה את העילות מסיבת הסיבות. צריך לחיות את זה, ולדעת. את זה הקדוש ברוך הוא הכין לנו, אני השם אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. כל המצוות תלויות ביציאת מצרים, כי שם אתה משיג את האמונה הגדולה. אבל צריכים לדעת דבר אחד, רבותיי, יהודי, תדע לך, אתה לא נמצא אף פעם לבד. אף פעם. ואפילו במדרגות הנמוכות ביותר שירדת לשם. בעולם נמצא איתך, אנוכי השם אלוהי, אנוכי, איך כתוב שם? השם, השוכן איתם בתוך תומותם. השוכן איתם בתוך תומותם. גם בתוך תומותם שוכן איתם. בעולם לא עוזב יהודי אף פעם. לא משנה כמה תהיה רחוק. נמצא שם איתך ובשבילך. וכל אחד צריך לדעת את זה, רבותיי, אתה לא לבד. ההרגשה של הלבד הזאת שוברת אותך. הרבה פעמים בן אדם מתחזק, הוא מרגיש פתאום כאילו השם עזב אותו. הוא נכנס לייאוש. מסביר הבעל שם טוב, על הפסוק. הבן יכיר לי אפרים עם ילד שעשועים, כי מדי דברי בו, זכון הזכרנו נאום השם. אומר הרב, מה הפשט? אומר, הבן יכיר לי אפרים, אני אוהב את עם ישראל. מדי דברי בו, זכון הזכרנו, מה זה בן יכיר לי אפרים? מה זה? הוא אומר, זה כמו ילד קטן, שאבא מלמד אותו ללכת. תעתי, תעתי, נותן לו יד, נכון? לאט לאט. אבל פתאום האבא עוזב לילד את היד, ונותן לו ללכת לבד. אז הילד הולך 3-4 צעדים ונופל, ואז הוא בוכה. עוד פעם אבא נותן לו יד ובוכה, ועוזב אותו, ואז הוא ממשיך, ועוד פעם נופל ובוכה. עד שהוא מצליח ללכת. אומר הבעל שם טוב הקדוש דה לך. אם השם כל הזמן נתן לך יד, היה לך אורות, בתחילת התשובה היה לך אורות, אה? איזה תפילה, איזה זה. פתאום את רואה נכבו, עשו כיבוי אורות, סגרו את השלטרים ברידינג. אין אורות. פתאום טעם בתפילה נעלם. פתאום הטעם בלימוד קצת יורד. מה זה? השם עזב אותי? טיפש. לא שהשם עזב אותך, השם איתך. אבא נמצא לידך, אבל הוא עזב לך את היד. תראו לעצמכם, אבא כל הזמן נלך עם התינוק. תעתי, תעתי. גיל 10, תעתי. 20, תעתי. 50, תעתי. שוב, תעתי. דרוב. אבא צריך לעזוב לילד את היד, כדי שילמד ללכת לבד. ברור, למה עזב לך את היד? אומר הבעל שם טוב, בשביל שאתה כבר הגעת למצב שהוא ראש אתה מסוגל ללכת, אז הוא עזב לך את היד, אתה כבר יכול ללכת. היא תהלך לפניי ויהיה תמים. זה נאמר אצל אברהם, אבינו. אבל אצל נוח נאמר, את האלוהים יתהלך נוח. אומר המדרש, נוח היה צריך סעד לתומכו. כל החיים, תעתי, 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 אברהם, יתהלך לפניי. קדימה, אתה לא צריך אותי. אתה צריך אותי, אבל אתה לא צריך את, את התמיכה הזאת. אתה מחזיק מעמד. השם נמצא עם האדם תמיד. ההרגשה של החוסר הזה, זה בעיה אצלנו בראש, זה לא בעיה במציאות. שם צילך על יד ימיניך.
צל, זה לפי מה שאתה עושה את הצל. את השמש אתה תקבל לפי מה שאתה תצמצם את העיניים שלך, מה שאתה תקרב את העיניים שלך, אז מה שאתה תקבל. את אור השם תקבל איך שאתה תרצה, מה שאתה תעשה. תרצה לקבל יותר, תעשה פעולות יותר גדולות, תקבל אותם יותר. אבל הכל תלוי בפעולות של האדם. משה רבנו בא ללכת לפרעה, רבותיי, זה לא בדיחה. ללכת לפרעה זה מפחיד, הבן אדם הזה מטורף. משה רבנו ידע שהוא, מבחינת התומעה, עולמות התומעה הוא יותר גבוה ממשה רבנו. משה רבנו בעולמות הקדושה הגבוה, אבל הוא, זה כנגד זה ברא אלוקים, הוא יותר גבוה מבחינה הזו, כך מרבנו הארי. הוא היה מחשב גדול מאוד מאוד. וזה לא נעים מתעסק עם המשוגע הזה. אמר כשאנחנו בועל פרעה, בוא, אני כבר שם, אל תפחד. כי אני אכבדתי את ליבו ואת ליבו ודיו ולמען שיתי אותות האלה בקרבו. מה שאומר למשה? תבוא אל פרעה, אתה יודע למה? אל תדאג, אני אכבדתי את ליבו, הוא לא ייתן לכם ללכת. אז בשביל מה ללכת לדבר איתו? כמו שאני אומר לך, תשמע, קורא לבן שלי, בוא הנה, בוא. בוא, לך לשכן, תגיד לו שיביא לך את הפטיש, אל תדאג, אני כבר אמרתי לו שלא יביא לך את הפטיש. מה בא? מה אתה אומר? בשביל מה ללכת? המטרה היא ללכת. למה? כי אני אכבדתי את ליבו. זה שאתה רואה בחיים שלך, בנימד אלינו, זה שאתה רואה בחיים שלך דברים לא מסתדרים, ואתה הולך לאיזה מקום, וכביכול עושה את ההשתדלות, ודווקא לא הולך. אז בשביל מה הלכתי? היה באיזה מטרה. זה שאתה לא מבין. אוקיי, לא הבנת. זה לא משנה כלום. זה לא מעלה ולא מוריד ההבנה שלך. תבין, לא תבין, זה לא משנה כלום. אין דבר כזה שאדם הלך סתם. מהשם מצעדי גבר קוננו. קוננו. אתה כל פסיעה שעשית בחיים שלך, תדע לך שאין דבר כזה סתם. הכל יש לו תכלית. איי, אני לא רואה, אני לא מבין. נכון, אתה חסר. אבל זה לא באמת שאין לזה תכלית. כל מה שאתה עובר בחיים שלך, כל מה שאנחנו עוברים בחיים שלנו, כל מעשינו ומקרנו, אומר הרמב"ן, עד שלא נאמין שכל מעשינו ומקרנו, אמת השם, אין חלק בתורת משה בישראל. תבינו את המילים. זאת אומרת שכל פעולה, אני יודע שזה קל להגיד את זה, יותר קשה ללמוד ולחיות את זה, אבל זו מציאות. זה, קודם כל נדע שזו האמת. אין שום פעולה שנעשתה וזה סתם. למה עשיתי ככה? אם לא הייתי עושה ככה, אז היה ככה. כפירה. אין אם לא הייתי, אם כן הייתי. לפני, בואו אני אסביר לכם מה זה נקרא אמונה. אמרתי את זה כמה פעמים, אבל צריך תמיד לשנן את זה. אומר הבעל שם טוב הקדוש, רבי ישראל בעל שם טוב עליו ושלום. היום זה היה יום של ישראל. רבי ישראל בן עישה עליו ושלום, בבבא סאלי, סתרים לכל ישראל. איי, הצדיקים הללו, איך היו, איך היו את השם יתברך, איך עבדו את השם יתברך, איזה עירת שמיים הייתה להם. איזה עבודת השם. תראו לעצמכם שבבבא סאלי, היום הראשון שהוא הגיע לעיר בישראל, והוא הגיע שמה, הוא כבר שם דברים בבית, הכל. הוא היה מאוד ניזהר, הוא היה קדוש מפחיד. רבותיי, אתם יודעים מה זה לעבור דירה? אתם מבינים מה זה לעבור דירה? הוא עבר דירה, הוא מגיע לאותה עיר, והוא שומע בחוץ לשון הרע. שמדברים לשון הרע. אמר לשמה שלו, קפל, קפל, אנחנו עוברים מהעיר הזאת. פה אסור לי להיות, מדברים פה לשון הרע, אסור להיות בעיר הזאת. אתם מאמינים? אמר לו, טוב הרב, יומיים, שלושה, נתארגן, נצא. אבל אתה לא הבנת מה אני אומר. אנחנו לא ישנים פה הלילה. קפל, עפים מפה. באותו לילה הוא עבר דירה. זה משהו שלא נתפס בסדר, אין שאלות בכלל. הביתה. רבי ישראל בעל שם טוב אומר, תראה, אני אגיד לך משהו. אומר הבעל שם טוב הקדוש, מה זה אמונה? מה פירוש המילה אמונה? אבל האמונה זה בלי שכל. איפה שנגמרת הדעת, שם מתחילה האמונה. איפה שאתה מפסיק להבין, שם מתחילה האמונה. עכשיו תישאר על אמונה. אפילו שאני רואה בעיניים שלי אחרת, והאמין בהשם והחשבי על הצדקה. מה אברהם אבינו ראה בכוכבים? שלא יהיו לו ילדים. יהיה לך ילדים. איך? אני אמרתי, תאמין. אומר הבעל שם טוב הקדוש, רבותיי, יש שני מקראות לכאורה סותרים זה את זה. זה לא רק, זה לא מקראות, זה שתי דברים. מצד אחד כתוב בפרקי האבות, אם אין אני לי, מי לי. נכון? זאת אומרת, במילים אחרות, במי תלוי הכל? בי. אין הדבר תלוי אלא בי. מצד שני, אין עוד מלבדו. כל המעשים בעולם, מי עושה? הוא. אז איפה אני בתמונה? אינני. אני לא פה. אז בוא תחליט, תגיד לי, זה תלוי בי או תלוי בו? שאלה קשה, נכון? תשמעו מה עונה הבעל שם טוב. לפני שהלכת לעבודה, אתה צריך ללכת לעבוד כדי להביא את פרנסתך
לפני שהלכת, תדע לך, אם לא תלך, לא יהיה לך. לא תלך, לא יהיה לך, כי יש חובת ההשתדלות. לך. אחרי שהלכת, והרווחת, תדע לך שזה סתם ליצנות. גם אם לא היית הולך, היה לך, כי אין עוד מלבדו. בוא, תגיד, מה אתה מסתלבט, מה אתה... אמרת פה שתי מיני, אמרת בהתחלה, אם אני לא אלך, לא יהיה לך, שהלכתי, וואלה, גם לא היית הולך, היה לך. זה אמונה. אין שכל, אתה לא מבין, נכון? אל תבין. זה נקרא אמונה. למה למדעת? אני צריך לדעת, רבותיי, שאני אמור ללכת עם הבורא יתברך יד ביד כל החיים שלי. כשמסתדר, ובמיוחד כשלא מסתדר. כשלא מסתדר, אני צריך הכי הרבה את הכוח הגדול להפעיל כדי לעשות. אצל אברהם אבינו, ראיתי היום דווקא בספר של הבבא סאלי, עליו השלום, פירוש שהוא מסביר על אברהם אבינו. הוא אומר, כתוב שאברהם אבינו, אצלו כתוב שגדולה הכנסת אורחים ותמיח מקבלת פני שכינה. איפה רוצים ראים את זה? אברהם אבינו, שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, תמתין עד שאני אקבל את האורחים. אנחנו לומדים את זה מאברהם, ואיפה אברהם למד את זה? סיפור מה אומר הבבא סאלי, עליו השלום. הוא אומר, תראה, אברהם אבינו רצה לקום לכבוד השם, אמר לו הקדוש ברוך הוא, הוא בא לקום, והקדוש ברוך הוא אמר לו, שב, שב, ואני אהיה סימן לבניך שאני עומד עליהם. אומר רבי סבי, מה אמר לו שב? הוא בא לקום והיה לו מאוד קשה. היה לו מאוד קשה לקום. השם אמר לו, אל תתאמץ. אבל כשהאורחים באו, מה כתוב? וירוץ לקראתה מפתח אוהל ויקשתחו ארצה. אמרנו כבר, שאברהם אבינו, הגוף שלו היה בנוי אלוקית. הגוף היה מרגיש. אברהם הרגיש שהוא בא לעשות למען השם, הוא נהיה קשה לו לקום. השם אמר לו, הגוף שלך מדבר, הגוף של אברהם דיבר תורה. למה אתה לא קמת? אתה לא צריך לקום. שם. אורחים, הגוף רץ. כאן הוא הבין שגדולה הכנסת אורחים ותמיד מקבלת פני שכינה. זאת אומרת, יש דברים שאני יכול לעשות בחיים שלי, לפעמים אתה יכול להבין, יש דבר שנקרא שפת גוף, אתה יכול להבין גם בשפת הגוף שלך באמת, מה הולך כאן, מה קורה פה. רבותיי, בורא עולם הולך עם האדם יד ביד, צעד בצעד ושעל בשעה. יש הרבה דברים בחיים שלנו שלא מסתדרים לנו. גם לי. לא מסתדר. הרבה דברים. ויש הרבה פעמים מלחמה, ופעמים אנחנו גם נופלים. מדברים שטויות. אבל צריכים לדעת שהאמת זוי. למה אני נמצא במצרים? למה נולדתי בדור כזה? גם היום אדם יכול לבוא ולדע. למה נולדתי בדור כזה? למה נולדתי בבית חילוני? למה לא נולדתי לאבא חרדי? אם הייתי נולד בבני ברק, הייתי נהיה צדיק. למה נולדתי, אני יודע, בשכונה כזאת של עבריינים, ונקלעתי לכל מיני חברים רעים. למה? אבל מה זה חוכמה? הנה הוא נולד באזור דתי. קודם כל, תדע שזה לא ערובה להצלחה. יש הרבה אנשים שהם בנים של רבנים, ועליהם נאמר בנים סוררים ומורים. הם מסוגלים לעשות דברים שאתה בתור חילוני לא תעשה. מסוגלים לחלל שבת, כיפור, ולאכול חזיר, מה שאתה לא תוכל לעשות. ויש ההפך, אנשים שיגדלו באזור הכי רע ויגדלו הכי צדיקים. אז קודם כל זה לא ערובה להצלחה. ממש לא. אברהם אבינו, היה לו בן, אחד יצחק ואחד ישמעאל. באותו בית. ליצחק היה שני בנים, אחד יעקב ואחד עשיו. באותו בית. אותו דבר בדיוק. זו לא ערובה. יכול להיות שזה יכול לתת לך סייעתא, אבל זו לא ערובה. זו יכולה להיות תביעה הרבה יותר גדולה אליך. למה? למה היית בבית כזה ולא עשית? אבל זו לא ערובה. אז הרבה פעמים אנחנו שואלים שאלות, למה ולמה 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 יאמרו הגויים? אבל צריכים לדעת דבר אחד. ודבר אלוקנו יקום לעולם. תדעו לכם רבותיי, פרעו שאמר לי יאורי ואני עשיתיני, זה נשמע לנו כזה מוזר, אה? אני עושה בן אדם מטומטם זה, לי יאורי ואני עשיתיני. ואם אתה מפגר, היאור שלי, ואני עשיתי את עצמי. פרעה האמין בזה או לא האמין בזה? מה אתם חושבים? הוא אמר את זה לאחרים והוא לא האמין בזה? מי שחושב כך הוא לא מבין כלום החיים שלו. אדם מאמין לשטויות של עצמו, הוא יודע שהוא מדבר שטויות, הוא מאמין לשטויות של עצמו. כשהוא אומר לו משה, בוא לך אל פרעה, הנה יוצא המימה. מה רש"י אומר יוצא המימה? והוא אומר להם שהוא אף פעם לא הולך לשירותים. בורא עולם אמר לו משה, לך תפוס אותו, על חם. הוא כל היום מתאפק כמשוגע הזה. בלילה לא לשירותים, כל מה שאתה רואה בנילוס, כל המים, חצי מזה הוא מלא. עומד שמה, שעה לרוקן את מה שכל היום צבר.
משה רבנו הולך תופס אותו בדיוק כשהוא בא לרדת למים. מה אתה עושה פה? הוא אומר, אסור לבוא פה? הוא מתחיל לדבר איתו, עכשיו הוא עושה, מתי אתה הולך? הוא אומר, שמע, אוקיי, יש לי דיבור ארוך איתך. שמע חידוש, אתם מכירים את אלה? אתה בדיוק, שמע חידוש, עושה לי טובה. נלך מפה, תן לי ללכת. שמע חידוש. עכשיו משה תופס אותו, תופס אותו. עד שהוא קולט אותו ש... שמע! אז למה אתה משקר את כולם שאתה אומר שאתה אלוהים ואתה לא הולך לשירותי? תראה איזה שיח עונה פעם לבדתי למה משיח פה. זה ממך, אה? על אבוק. מה אתה עושה? זה ממש זיהום הנילוס. אני אומר לך, אני קורא לארגון תנו לחיות לחיות, אז הארגונים האלה של המדינה, הוא יבואי לך. מה אתה עושה? האדם מאמין בשטויות של עצמו. לי אורי ואני עשיתי, נשמע לנו מאוד רחוק, נכון? רבותיי, תדעו לכם, אדם יכול להגיע יואש המלך. אתם יודעים מי זה היה יואש המלך? הרגו את כל המשפחה שלו, והייתה, התליה הרגה, הרגה את כל המשפחה, והחביאו אותו בקודש הקודשים. רבותיי, הוא חי בקודש הקודשים שנים. שנים! והיה מלך צדיק. אבל בסופו של דבר, אתם יודעים מה קרה לו? הוא התקלקל. למה הוא התקלקל? אנשים הכניסו לו בראש שטויות, מה אמרו לו? בואי נה, אתה צדיק! אתה לא צדיק, אתה אלוהים! מה? מה אלוהים? אתה אלוהים! אמר להם, למה? אמרו לו, תראה, כהן גדול ביום כיפור בשביל להיכנס לקודש הקודשים, בשביל להתפלל תפילה קצרה, תראה כמה הכנות, 7 ימים מפרישים אותו, ווא, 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 ווא! ואתה שנים חיית שם, בוא נה, אתה לא בן אדם. הוא האמין בזה. הוא עשה עצמו אלוהים. אדם יכול להאמין לשטויות שמאכילים אותו, לשטויות שהוא מאכיל את עצמו. תדעו לכם רבותיי, אם אדם לא ידביק את מוחו בבורא יתברך, בתורה, בצורה מוחלטת, תדעו לכם, הוא יכול להתבלבל בעולם הזה בשנייה. תהיה גדול ככל שתהיה, אתה יכול להתבלבל בעולם הזה בשנייה. אנחנו צריכים לדעת, אתה אף פעם לא לבד. מה זה אומר לא לבד? זה לא שאתה לא לבד מבחינה לא לבד. לא לבד זה אומר ששום דבר לא נעשה לבד מעצמו, זה הכל מאיתו יתברך, זה לא לבד. הכל, כל מקרנו, כמו שאומר הרמב"ן, הכל ממנו, לא לבד. זה נקרא לא לבד, שום דבר לא נעשה לבד. וממילא מי נמצא איתי כל הזמן ומשגיח על מעשיי, לא כדעת הטיפשים האלה שאומרים שמעזב את העולם למקרה, אין עוד מלבדו. היי, הלכתי ועשיתי, נכון? עשית, את חובת ההשתדלות שלך. חובת ההשתדלות שלך מי עשה? אתה נראה כעושה, אבל מי שעושה ועשה ויעשה לכל המעשים זה רק הוא. אתה נראה כעושה. זה פטה מורגנה. אנחנו חושבים שאנחנו עושים. איך אמר מישהו? אמר, אם אתה רוצה להצחיק את הקדוש ברוך הוא, תתכנן תכנונים. אנשים מתכננים דברים, מה אתה מתכנן? סיפרתי לכם פעם, רבותיי, איזה יהודי אחד עשיר כמו קורח. כסף היה לו כמו חול. הוא רצה לבנות, אתם יודעים, פעם, איך אמר הרב נוי גרשל פעם, הוא אמר, פעם אישה הייתה לובשת בגד חם בחורף, ויפה, כדי שיהיה לה חם. היום אישה בגד לובשת בגד חם בחורף, ויפה, כדי שלשכנה שלה, שתראה אותה, שלשכנה יהיה קר. הוא אומר, מרוב ש... ליבש לה את העיניים. היום אנשים עושים דברים כדי, וואלה, אני חייב להוציא לכל השכונה את העיניים. וואלה, אני הולך להביא פה משהו הכי גרנדיוזי. אז הוא רצה להוציא את כולם את העיניים. אמר ועשה. בנה בית, וילה, זה לא וילה, זה קוטג', זה לא קוטג', זה קוטג', גבינה צהובה, 9%, זה מגדל בבל. מעליות בבית, אל תשאלו. אבל מה? הוא רצה לשוות לו מראה שאין באזור. אין וילה כזאת. הוא הביא, וכל דבר הוא היה מחכה חודשים. חלונות מיוחדים מאיטליה, אז חיכו לעיצובים מיוחדים שיביאו לו, הכל ים של כסף, גילופים. אבותיי, בית שהוא בכסף שלו יכול לבנות אותו בשנה, הוא בנה 4 שנים. 4 שנים, רבותיי, בית, אין, מי שרואה אותו לא מתעלף. ביום של החנוכת בית, על הדלת של הבית היה שלט שהוא מת. בשמינו בנת הבית, ועזבו לאחרים חלום, אומרים את הם אני. ועזבו לאחרים חלום. אין כלום. חלום, חלום, חלמתי. אני אעשה, הוא תכנן. אתם יודעים מה הכי מצחיק? אני אמרתי, המשך של התסריט. ועזבו לאחרים חילם. אחרים, אתם יודעים מי זה? אשתו כמובן, אחרי שהוא נפטר בר מינן בוכה, יום, יומיים, שבוע, שבועיים. ומה אנשים אומרים ברחוב? בסדר, צריך להמשיך את החיים. זהו, שבוע חיים.
אז היא ממשיכה את החיים. והנה רבותיי, יש איזה מישהו שאשתו מתלהבת ממנו, ואחרי התחתנה איתו. ואותו איש זה היה השונא הכי גדול של זה שמת. הוא יושן במיטה שלו שהוא קנה, בבית שלו, מפעיל את המעליות, הוא משתמש בבית, הבית שלו. הוא קנה מכוניות 8 בתוך החניה מסודרים, כמו נקניקיות בתוך המגש. הוא נוסע למכוניות שלו, והוא מלמעלה עושה ככה, יבח שמך! אז הוא לאחרים חילה, נכנת לו. רשע יכין וצדיק ילבש. למי הכנת? אתה מתכנן תכנונים? אני יכול לתכנן. גם פחות תכנן להשתבד בעם ישראל לכל החיים. אבל הוא יצחיק את הקדוש ברוך הוא. אני, אתה מצחיק אותי, אני צחק עליך. אשר התעללתי במצרים, צחקתי עליהם. אין לבד. המילה לבד, רבותיי, זו מילה של כפירה. יהודי אף פעם לא לבד. שום דבר לא נעשה לבד. המילה לבד זה מילה פושעת. אין לבד. אין מילה כזו שקוראים לה לבד. אין עוד מלבדו. הבנת? זה המילה היחידה שאפשר לקרוא לה לבדו. אין עוד מלבדו. כן, זה כן. המציאות שלנו, בתור עם ישראל, רבותיי, אם השם לא שומר לנו היום בבוקר, פיגוע תופת היה צריך לקרות. 9 מחבלים השתבח שמולד, כן ירבה וכן יפרוץ. אמרתי, רם, רק 9, אפילו מניין לא היה השתבח שמולד. שיהיה כמה, עשרות מניינים, מאות מניינים, שיעלו למעלה, שיוכלו להתפלל. שלא מסכנים, אין להם חזן אפילו, השם יעזור להם. צריך לקחת איזה שכח אחד עכשיו, גם למעלה, שיהיה להם מישהו שייצג אותם שם. בג'הנם שם. 9 הלכו. השתבח שמו, אתם יודעים, אמרו שהם הכינו באיזה פיגוע תופת. השתבח שמו עד ניסים. אנחנו הרגשנו, אנחנו יודעים, אתה יושן על המיטה והשם עושה לך ניסים. איזה עולם, איזה יופי, איזה שמירה. אנחנו מוקפים בזאבים, בצמאי דם, שיניהם חשופות. אבל השתבח שמו את האלעד. איי, לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו. איי, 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 רבותיי, אנחנו לא מבינים כמה נזניסים כל רגע, כל רגע, עכשיו, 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 כל שנייה, אין רגע שלא. אין רגע שלא, יש את צביר חזקלי, אתם שמעתם על האיש הזה. הוא היה פעם בטלוויזיה החילונית, היום הוא חרדי. לא, בן אדם הזה, לא נורמלי, לא מפחד מערבים, מתלבש כמוהם, מסתובב בכפרים שלהם, יושב איתם, שותה איתם קפה. הוא מדבר איתם. הוא אומר, חברים, אתם לא, מי שלא מבין את מה שאני לא מבין, הוא לא נורמלי. מה אני אגיד לכם? מה שאני שומע מהם ומה שאני רואה, מי שלא מבין שכל שנייה שאנחנו חיים פה, אנחנו חיים בניסי ניסים. אתם לא מבינים. מי שלא מבין, זה אומר, מטורף. אתם לא מטורף. אתם לא מבינים כמה הם חושבים לעשות, להזיק. ומה שאתם רואים את אחוזי ההצלחה שלהם, זה אפילו לא פרומין, זה כלום. אפס אפסים. הקדוש ברוך הוא שומר. הקדוש ברוך הוא מכה במי שמכה בבניו. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. לא נשאר חייב לאף אחד. כל אלה שעושים רע לעם ישראל, בין רע גשמי ובין רע רוחני, עתידים לתת את הדין. עתידים לתת, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד, זה שתדעו. זה שהוא מעריך אף, זה בסדר. זו הנהגתו של הבורא יתברך, להעריך אף. כמו שאומר הזוהר הקדוש, מעריך אפה וגבה דילה. הוא מעריך אף, אבל בסוף הוא גובה את שלו. לפרעה הוא יריך אף, דם, צפרדע, אבל בסוף הוא גבה את שלו. לא וטרן. מי שאומר שכשכו וטרן יוותרו בני מאב. וטרן לא. הקדוש ברוך הוא מעריך אף זה כן. שחרר חבל. שחרר חבל. זה כן. אנשים חושבים שהם עושים מה שהם רוצים. הם עושים מה שהם רוצים. אבל הם לא מבינים שבסופו של דבר מגיעים לחשבון עם הקדוש ברוך הוא. בסוף הקונדטוריה, בסוף הסיבוב שאתה עושה בתוך הסופרמרקט, יש קופות שעושות טוט, טוט, טוט. אין טוט אחד שאתה לא משלם עליו. כל טוט יעלה לך טוט, כמו טוטים מעוסרים, אח שלי. הכל בחשבון. בואו לא יישאר חייב לאף אחד. אף אחד לא יצא מהעולם הזה נקי אם לא יקבל את הזפטה שלו. אין. אנשים נלחמים בתורה, נלחמים כל דבר שבקדושה, נלחמים ועושים הפגנות, ואנחנו, והתקשורת מגבה אותם. אומרים, היום 120,000 אנשים במוצאי שבת בהפגנה. הרב בן עזר, יום שלישי נסעתי חזרה מיהוד, אני שומע אותו, הוא אומר, עשו תצלום אווירי שיש רווח בין האנשים, וזה נראה כאילו הרבה. צילמו אותם מקרוב,
היה שם אולי 3,000 איש. הוא אמר, איך עשו את הדימוי? היה במוצא שבת, אני לא יודע, הוא סיפר, במוצא שבת היה איזה כוכב זמר בגני התערוכה, היה שם 30,000 איש. הראו, צמצמו את מה את התמונה שהייתה בתל אביב ההפגנה, והראו את התמונה הזאת מול מה שהיה שם בגני התערוכה, זה היה נראה 1 מ-100. אז הוא אומר, איך 120,000, אם פה 30,000 ופה זה אפילו לא בטל מ-60. אבל הם מה שאומרים להם, טוב, חרדים שהיה הפגנת המיליון, הם אמרו 500,000. הם תמיד מורידים עשרות ומעם ומורידים, כן. אבל אצלם, 120, איזה 120,000 שמאלנים הלכו להפגין בגשם, משפגינו פעם, פעם הם הלכו הביתה. קשקושים. אבל תראו רבותיי, אנחנו נמצאים בעולם של שקר. מי שמבין שעם הקדוש ברוך הוא אי אפשר להילחם. פרעה חשב שהוא נלחם, אתה לא נלחם. אתה יודע מה אתה עושה? אתה משחק עם הקדוש ברוך הוא את המשחק שהוא רוצה. אתם יודעים, התעללתי במצב, אתם יודעים מה זה התעללתי? פרעה חשב שהוא צוחק על הקדוש ברוך הוא ולא מבין שהוא צוחק על עצמו. למה? הרי כל רגע שאתה תמשוך את זה, אתה תקבל עוד מכות. לשחרר אותם, בסוף אתה תשחרר. ואתה משחק איתי במשחק שלי, כל שתעצור פה, תגיד, אני לא איתך במשחק, עזוב אותי. מה, אתה רוצה לשבור לי את העצמות? קח אותה. לא, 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 לא. אני אכפתי את ליבו, הוא חושב, הכי מצחיק, מה הוא חושב? אני לא אתן להם לצאת. זה לא שאתה נותן לצאת, אני לא נותן לך להוציא אותם, טמבל. אני רוצה לשבור לך את העצמות. אתה צריך לקבל כדורי אנטיביוטיקה, זה 10 ימים, מינון. אסור אפילו פחות כדור אחד. קיבלת מינון של 10 מכות? חייב 10. אחד פחות זה השם יצילנו. אתה חייב לגמור את כל התרופה עד הטיפה האחרונה בעותק שני. עם כל המרירות שבה. אתה חייב לבלוע את זה. לשתות ולמצות את קובעת כוס התרעלה. אתם יודעים מה זה שתית מצית? שתית זה שתית מצית זה... גם טיפה לא יישאר. הכל עד הסוף. למצוץ עד הסוף. גם טיפה אחת לא יישאר. וזה הכי מצחיק. יש כאלה חושבים שנחיים בקדוש ברוך הוא ולא מבינים שהשם אותך ומושך אותם לשם. זה כמו שכתוב אצל בלעם שהשם משפחלוק את מה השם שם לו בפה. חכה או ששם לו רסן. רסן זה שלוחצים לו על הפה והלשון יוצאת החוצה. הלשון יוצאת החוצה. חכה זה סוגר את הפה. יש אנשים חושבים שהוא סוגר את הפה כי הוא רוצה לסגור. השם רוצה לסגור לו את הפה. ויש אחד שהשם פותח לו את הפה, הוא חושב שהוא פותח את הפה, אבל הוא יפתח השם את פי האתון. פרעה אמר לא יוציא את עם ישראל, זה הקדוש ברוך הוא הכביד את ליבו, הוא לקח לו את הבחירה שלו. האדם הזה כבר לא בחירה, הוא לא בחירי, הוא הפך להיות כמו אבן דומם, הוא ירד מדרגת חי לדרגת צומח דומם, לאפס מאופס. אתה, אשור, שבט אפי. למה שממשיל את אשור? למקל. שבט. שבט זה חי, צומח או דומם. ספרו לי מה זה המקל? זה מדרגה של דומם. הוא היה צומח פעם, גם מדרגת צומח הוא כבר גמר, כי המקל כבר יונק עכשיו מהקרקע או לא? לא יונק, הוא מתלוש. אז מה הוא? הפך לדומם. גם משם ירדת מדרגת צומח לדומם. תדעו לכם רבותיי, הקדוש ברוך הוא נוטל מהאדם את הבחירה שלו ועושה אותו טמבל. ואתה חושב שהוא מרקד בכוחות עצמו. רבותיי, זה בובה על חוטים. כל מה שאתם רואים היום זה הצגה אחת גדולה. מופע ראווה שהקדוש ברוך הוא עושה לפני בוא המשיח. משתוללים, קופצים, בית המשפט העליון, הרב אריה דרעי לא ראוי, לא... פסלו אותו, בטח, מה, ואמינה יש? בטח. שנאה שאין דוגמתה. אמרתי לכם שבוע שעבר, גם חרדי, גם ספרדי, גם מצליח. חייב מיטה מכל הכיוונים. אין מצב. אבל לא ינו ולא ישן שומר ישראל. לא צריכים להגיד אחות לנו בבית המלך. יכול להיות שאנשים יותר מדי, אולי זה משמיים, שמחנו יותר מדי על הרב אריה דרעי. כשהוא אומר, רגע, שמחתם על אסתר? אני אביא את המן שייתן לכם להירגע. קובעת איתו משתה. אני אומר לכם, אתם רואים ממש, גאלתי אתכם אחרית ראשית. השם כביכול לוקח לו, עכשיו תסמכו עליי. עכשיו תסמכו עליי. הגעתם עד הים, מצרים מאחורה, מהצדדים מדבר, חיות רעות. מה אתם עושים עכשיו? דבר אל בני ישראל וישראל. תגלו אמונה. תאמינו שאני איתכם. כנס למים. כי תעבור במים, איתך אני. אתה לא לבד. כי תלאי בכם ממש, לא תקווה, להבל אותי בהרבך. כי מלכה וצווה לך שבך בכל דרכך. אל תפחד, אני איתך. זה נראה שאתה לבד. יהודי אף פעם לא לבד. אין מציאות של לבד. תכניסו לראש. רבותיי, אין מציאות של לבד. מי שיחיה את זה, יעשה טובה לעצמו. גם אם לא תחיה את זה, זה המציאות. אתה רק תהיה מסכן, כי אתה לא מבין שיש איתך מישהו. אבל הקדוש ברוך הוא איתך. תראו מדרש. מה אומר המדרש?
כשעם ישראל יצאו ממצרים, שאלו שאלה. שימו לב רבותיי איזה חטא גדול. ויאמר העם, יש השם בקרבנו עם עין. מה? אתם יודעים איזה שאלה הזאת? יש השם בקרבנו עם עין. השם נמצא איתנו או לא? רבותיי, הם נמצאים במדבר. תראו לי אנשים שעשו סיבוב במדבר חודש. לא לקחו איתם אוכל, לא כלום. לקחו איתם מצות, שאם אתה אוכל אותם, בטוח תמת. אם לא תמות מהמדבר, תמות מהמצה. אין מים, אין מים, אין תרמילים, אין כלום. זהו. תראו לי אנשים 40 יום במדבר בלי מים, חיים? 40 שנה הם מסתובבים במדבר, יש להם בירה של מרים, רבותיי, באר המתגלגל ברגלי אדם וברגלי בהמה, זה לשון הגמרא. ברר הולכת איתם, אתם ראיתם פעם סלע שהולך, אתה מתקדם ותראה את הסלע ביתך. אתה עושה בנו מים כל הזמן. של איזה חברה זה? גרועה? זה של גרועה? הלו, לא גרועה, לא מרועה, זה חברת הקדוש ברוך הוא. זה הולך, וזה מוציא מים, שאנחנו חושבים, זה מוציא מים כמו, אתם יודעים, כמו בכיכרות של העירייה. כזה יוצא מים. בואי נה, זה מים לכל עם ישראל להתקלח, לשתות, להתרחץ, מה שאתה רוצה. זה סלע ענק. מי שראה, עשו איזה סרטון של גויים שעשו מחקר. רואים את השבילים של המים, כתוב בחזל שהסלע היה עומד, והיה לו שביל, לכל שבט היה מגיע שביל של מים, מבירה של מריה. אתם יודעים מה זה? 12 שבטים, כל שבט מקבל שביל עד לאוהל שלו. ספור, אני ראיתי את זה. אני הזדעזעתי, איזה דבר זה. אתם רואים סלע ענק, באמצע המדבר, מדבר סיני, רואים שם 12 שבילים. והגוי הקריין אומר, פה עברו עם ישראל, וזה הסלע שירד להם מים, וזה 12 השבילים. אני אהרון ברק צריך ללכת ללמוד אצל כמה אינדיאנים שם, שישמע קצת, שישמעו קצת על עם ישראל. הבאר הזאת הולכת איתם, רבותיי, אתם רואים, אבן נוסעת. מי מסיע אותה? בערה של מרים. ענני כבוד שמגעצים להם את הבגדים, מחפשים להם את הבגדים. אף פעם לא היה להם קינים בחיים. חזר אומרים, לא שלטה קינה בבשרם. באמצע המדבר, לא קינים, לא ברחשים. אין יתושים. אין יתושים. אין כלום, שום דבר מזיק, אין. אתם מבינים על מה אני מדבר? שמלתך לא בלתה מעליך ורגליך לא בצק הזה 40 שנה, אין בצקת ברגליים, אין דבר כזה ריחות מהרגליים, אין דבר כזה אקזמה, אין דבר כזה, כלום, רגליים של תינוק. אדם הולך על המדבר, מה, לא יהיה לו רגליים של, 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 של אני יודע מה, של בת יענה? נהיה לך רגליים של בת יענה, תרצה, לא תרצה. רבותיי, רגליים של תינוק, תבינו על מה אני מדבר. זאת אומרת, השם איתך בכל רגע, יורד לך מן ליד האוהל בדיוק מה שאתה צריך. אתה מבין על מה אני מדבר? והם שואלים, יש השם בקרבנו עם עין? אתם יודעים איזה חוצפה זאת? מה עשה הקדוש ברוך הוא? הרי אני מגרה בהם את הדוב. בוא נראה אם אני נמצא פה או לא. זוהר הקדוש. שמו מה אומר הזוהר. שאלו תלמידיו את רבי שמעון בר יוחאי, למה ברא הקדוש ברוך הוא את הגויים בעולם? מה צריך אותם? עכשיו בראת כל בני אדם סלע. מי צריך כל כך הרבה סינים, יפנים, הודים? תגיד, יאללה, מי צריך אותם? העולם נברא, בראשית ברא אלוקים, בשביל ישראל שנקראו ראשית נברא העולם? עם ישראל. אומר הזוהר, משל למה הדבר דומה? משל למלך, שהייתה לו בת יחידה שנולדה לו אחרי שנים. הוא כבר נהיה בן 60, רק אז נולדה לו בת. בת יחידה, היא אוהבת אותה בכל נפשו. הוא מחכה שהיא רק תגדל, וישמע את המילה הנכספת של כל הורה. אמא, אבא. אבא, אתה שומע את הבן שלך פעם הראשונה אומר, אבא, אתה יכול לנשוך לו את הראש. אתם יודעים מה זה? הוא אמר לי אבא, הוא אמר לי אבא, הוא עף באוויר, מה קרה? הבן שלי קרא לי אבא. המלך הזה שהיה כבר חתיאר, חכה לשמוע אבא. והבת שלו כל יום שומעת בארמון, אדוני המלך, אדוני המלך. אז היא גדלה ואומרת לו, אדוני המלך, תגידי לי אבא, אדוני המלך, תגידי לי אבא, אדוני המלך. היא הייתה גדלה, נהייתה בת 6-7, כל הזמן אדוני המלך, אדוני... תגידי לי, היא לא רוצה לשמוע. נהייתה כבר בת 10, 11, 12, אדוני המלך. מה אני עושה איתה? יש לי עצה. יש קטע שבטוח קוראים לאבא, לא צועקים אדוני המלך. הלך, היה לו למטה למור, למלך, היה לו איזה גינה עם שושנים, ורדים, כל אחד. בן פורת יוסף. איזה ריחות, איזה פרח, ציפור גן עדן, ציפור גיהנם, אל תשאל מה אין שם. הכל היה בפנים. המלך
הלך, שם שם איזה ארבע רוטוויילרים, שמונה אמסטפים, אבל קשורים שרשרות רחוקים מה... אתם יודעים, מגיעים השרשרת כמעט עד לפרחים, שלא יגיעו ממש. אמר לבת שלו, עכשיו היא לא יודעת, אלה יושבים בשקט. יש כלבים, נובחים, נובחים, נובחים. יש כלב? לא נובח. יש כלבים רוצחים. שמים אותם בבית, פעם נכנס לאיזה בית גנב, שבכלב רואה אותו נכנס. נכנס. עכשיו רק אתה יכול לנסות לצאת, אם אתה רוצה. כשאתה מנסה לצאת, הוא בא לך. יעני, לאן אתה הולך? אתה מבין ש... לא כדאי לזוז. כאילו אומר לך, אתה תחכה פה, כמו אלה טובה שבא לבית יגיע, הבנת? אתה מבין ש... לא כדאי, לא כדאי להתעסק. אז יש כלבים מפחידים. המלך אומר לה, שתי, יש שם כמה דוברמנים, והיא לא יודעת כלום וכמה אמסטפים. תביא לי אבא איזה פרח. כן, אדוני המלך! עוד פעם, אדוני המלך, נעל, אבוק, חכי, חכי. ירדה למטה, איך שכתפה את הפרח, כולם זינקו. אבא, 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 אבא! המלך אומר, עוד פעם, עוד פעם, אבא, אבא, עוד פעם, אבא, אבא. עכשיו תשלימי את כל פעש שלא אמרת שנים, אבא עכשיו מקחת. כל התשלומים. אבא, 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 בואי, בואי לאבא, אבא. עכשיו אני שמיני את כל חומר הזוהר, ככה עם ישראל. שוכחים את הקדוש ברוך הוא. שוכחים את הקדוש ברוך הוא, מגרה בהם את הדוב ואת אמות העולם. אבא, ריבונו של עולם, אבא, אבא. מי זה? הרבה זמן לא פגשתי אותו, הרבה זמן לא הגיע. מי אתה? שלום עליכם, ברוך הבא. רבותיי, אומרים חז"ל, היש השם בקרבנו עם עין, אמר הקדוש ברוך הוא, אני מגרה בהם את הדוב. משל, למה הדבר דומה? תשמעו מה אומר המדרש. אבא הולך עם הבן שלו במדבר. זאבים, דובים, עריות, נמרים, מה שאתם חולמים, שודדים. אבא חזק! שם את הילד על כפיים מסעונך. שם אותו על הכתפיים והולך. הילד יושב למעלה, הם מתקדמים, הולכים, הולכים, הולכים. פתאום עוברות שיירות שמה. של גמלים, מנוחת גמלים באה. שומע אבא את הילד מלמעלה. לעלי, ראיתם את אבא שלי? אבא אומר, מה? אני מוליך אותך במדבר, מקום נחש, שרף ועקרה וצמאון אשר על מים. אתה על הכתפיים שלי ואתה שואל איפה אני? סלח לי, ראית את אבא שלי? מה? אומר המדרש, לקח אבא את הילד וזרק אותו איפה הכלבים. אבא, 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 הרי אני מגרה בכם את הדוב, אני מגרה בכם את העמלק, מיד ויבוא העמלק וילחם ישראל ברפידים. למה אתם אמרתם, היש השם בקרבנו עם מים? יש לכם ספק? רבותיי, אין דבר כזה להגיד אני לבד. היש השם בקרבנו עם מים? אם השם לא בקרבך, היית קם היום בבוקר, אני שואל אותך שאלה. הרי אתה אמרת, היום בבוקר מודה אני לפניך, המלך וקיים. אם הוא לא היה, משומר עליך, לא היית קם בבוקר. יש לך מושג כמה כתרוגים היה בלילה עליך שלא תחזור בבוקר לעולם? אלוקיי, הנה שמה שנתת בי תאורה, אתה בירתה. ברוך אתה השם המחזיר נשמות לפגרים מתים. הייתי פגר מת על המיטה. הקמתי. רוקע ארץ על המים, פוקע חברים, מתיר אסורים, זוגף כפור. השתבח שמך לעד, אני רואה. זה כל יום נס מחדש. אין דבר כזה, אתמול היה חושך ונהיה אור, אז גם מחר. זה הקדוש ברוך הוא עושה את זה, זה לא מנהגו של עולם. אין דבר כזה, ראיתי אתמול בלילה, זה מה שאני לא אראה היום בבוקר. ראית אתמול בלילה זה היה נס, והיום הנס מתחדש מחדש. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. זה מעשה בראשית, זה גם אתה מעשה בראשית. כולנו יחד. רבותיי, כולנו יחד נתחזק באמונה. נתחזק באמונה ונדע. אין עוד מלבדו. אתה אף פעם לא לבד. אנחנו נמצאים עם הבורא יתברך, רבותיי, בבחינה הפרטית של כל אחד מאיתנו ובבחינה הכללית. בבחינה הכללית כבר ראינו היום בבוקר. השתבח שמו לעד. אחד מהדברים שנתנו לנו לראות, איך תשע מחבלים מתו וכן ירבה וכן יפרוץ בעזרת השם, שימותו כל השונאי ישראל. כל שונאי ישראל תיפול עליהם עד הפחד. חרבם תבוא בליבם וקשתם תשברנה. אבל יש את הנשים הפרטיים גם של כל אחד ואחד מאיתנו, ואני צריך שבכל יום עמנו לראות אותם, להלל ולשבח ולעלה ולקלס למי שאמר בעיה העולם. יהיה רצון שנזכה בקרוב לגאולה שלמה. וגאלתי אתכם אחרית כראשית להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם.